אני בן לניצולי שואה, ומהמשפחה נשאבתי הרבה מהמסורת היהודית ומההלכות הבסיסיות שלה, שבמרכזן אני חושב אהבת לרעך כמוך. כמובן מאמא שלי ירשתי את כל הדברים של הדלקת נרות בבית ושמירה על כשרות וכדומה. מאבא שלי אני חושב שירשתי את הנושא של עזרה לזולת, כי אבא שלי היה אדם מאוד פשוט, ניצול שואה שלא הצליח ללמוד בגלל השואה. אבל יחד עם זאת, דבר מרכזי בחייו היה לעזור לזולת. הוא היה הולך מסתובב בעיר לוד, שהייתה נשארה עיר מאוד מאתגרת, בזמנו גם הייתה עיר עולים. ומאז הוא תמיד, הוא אסף תרומות בשביל לסייע להכניס קלה לחופה, להביא ילד לבר מצווה, להביא מזון למי שנצרך בסתר וכך הלאה. ואני זוכר שהיה לו פנקס קטן שהיה רושם מי תרם לו כמה ולמי הוא צריך להעביר את הכסף. מבחינת אף אחד לא דרש בנו דין וחשבון, אבל הוא סידר לו את הדברים, ואת זה אני זוכר כנער, כילד, שהיה לו את הפנקס שלו, והייתי שואל אותו, אז מה אתה רושם? אז אני יודע מי כמה נתן לזה, ומה הוא נתן עבור מי ועבור מה, ולמי נתתי, וככה יש לי סדר, וזה עושה לי טוב בלב. ואני חושב שחלק גדול מזה אני מביא היום לעבודה שלי, בעיקר בתחום של באמת ביטחון תזונתי. לדאבוננו יש לנו המון אתגרים בחברה הישראלית בנושאים של רווחה, ואני חושב שאת הניסיון שלי הזה של אבא שלי אני פשוט מביא לעבודת היום יום בניסיון לקדם את התזונה של משפחות עניות שיהיה להם על השולחן, ולא רק שיהיה על השולחן אלא שיהיה גם אוכל בריא על השולחן, וזה אני רואה היום ייעוד מרכזי במה שנותר לי לקיים בעולם הזה.